אז הווידוי הראשון זה שאני ברקע שלי ביולוגית, תואר ראשון ביולוגית, תואר שני בקיימות, ואני לוקחת אתכם לכיוון מאוד דומה בהמשך לדברים שנאמרו פה, אבל קצת זום אאוט. מי שמע את המילה המוזרה הזאת? ביומי מקרי, רק תראו לי שאני יודע לפחות בגלל, וואו, טוב. אז לטובת אלה שעוד לא מכירים, ביומי מקרי, ביו מגיע כמו ביולוגיה מחיים, אוקיי? מי מקרי מגיע מהמילה הלטינית מימזיס, שזה חיקוי או העתקה. וזה קונספט עתיק, למעשה את הדברים הגדולים בחיים למדנו כי הסתכלנו מסביבנו מהטבע וניסינו לחכות, אבל הטרמינולוגיה היא חדשה יחסית, הופיעה לראשונה בשנת 97 בארצות הברית, והיום זה תחום הטכן, הדיסציפלינה המתפתחת בין המהירות ביותר בעולם. כל המכונים שתופסים מעצמם, האוניברסיטאות הגדולות פותחות לאט לאט מכונים שונים של ביומימטיקה, למידה מהטבע וכולי, עם כל מיני שמות סקסים כאלה. וזה נחשב לאחד ממנועי החדשנות הגדולים. אז על מה אני מדברת בכלל? למה זה צריך לעניין אתכם? כל הרעיון של ביומימיקרי זה שאנחנו לא הראשונים להתמודד עם הרבה מאוד אתגרים, שעל רובם כבר דיברנו פה הערב, ואם אנחנו בתחום הבנייה, יש בטבע אין ספור פתרונות יפהפיים, אלגנטיים, אופטימליים מבחינת שימוש בחומר ובאנרגיה, ואפשר ללמוד מהם המון. ההצראות לצורך העניין נתנו לנו לא רק את החומר של הנייר שהמצרים הקדמונים למדו, את הפפירוס מהצראות, אלא גם את המבנה היפהפה והחשוב מאוד של המשושים שמופיע הרבה בטבע, אוקיי? וזה דברים שאנחנו בהחלט מנצלים אותם. מישהו מזהה מה זה הדבר הזה? ראשים הורמו, אני צריכה לשאול את זה יותר. לא קונחייה, מה שאנחנו רואים פה זה קן של ציפור שנקראת הסוכתי, או זה משפחה של סוכתיים, Bower Birds, לא נמצאים בארץ, נמצאים במקומות אקזוטיים כמו אינדונזיה למעשה, והם עושים לא רק בנייה ותכנון של קן, אלא גם עיצוב חוץ ועיצוב פנים, אתם רואים את הדברים האלה? לחלוטין, זה הזכר הלך וליקט בכל היער וסידר אותם לפי צבעים, ויש מחקרים שלמים שאומרים שיש איזושהי שיטתיות באיך שהם עושים את זה, גם ליצור איזושהי פרספקטיבה שתאדיר את הקן ותראה יותר מרשים לנקבה, וגם יש להם טעמים שונים, יש זכרים שהולכים על כחול, יש כאלה שהולכים על אדום, יש עונות שונות, גם זה קיים בטבע. ועד מבנים הרבה הרבה יותר מורכבים, כל הקונספט של אינטליגנציית הנחיל, אוקיי? המסות האדירות של פרטים טיפשים לחלוטין, כמו נמלים או טרמיטים, שיוצרים פרויקטים אדירים שאין להם מקבילה בעולם האנושי. וזה מיצורים שיש להם פחות מעשירית מתאי המוח שלנו יש, ושיתוף הפעולה והיכולת שלהם ליצור פרויקטים אדירים, זה משהו שעד היום לא ממש מבינים איך זה קורה. פה במקרה הזה של הטרמיטים, מה שאתם רואים כאן זה הערובה, זה ריק לחלוטין, כל הקן נמצא מתחת לאדמה, לפעמים עד כדי 100 מטרים מרובעים, עד כדי כך, זה ערים שלמות, זה לא בית, זה עיר, יש שם בית קברות, יש שם שדות גידול חקלאים, יש שם גני ילדים וכו' וכו' וכו'. אם אנחנו כבר מדברים אז עוד מילה, מיתוס המלכה, אוקיי? אני מניחה שאתם כבר יודעים, המלכה לא נותנת הוראות, אין לה שום מושג מה קורה בחוץ, היא תקועה בחדר קטן וכל תפקידה היא להטיל ביצים. אז אין מפקח, אין מנהל, אין מושג מה באמת קורה, ולמרות זאת הקינים האלה מתנהלים בצורה מופתית ויעילה. עוד משהו מעניין, שאולי לא כל כך הכרתם, כל נושא של בקרה אקלימית. הטרמיטים, מה הם אוכלים? טעות. הם צריכים את העץ כי הם חקלאים. את העץ הם לוקחים לבטן האדמה, ושם במקום מאוד מאוד מסוים, העץ הוא מצא גידול לפטריה. את הפטריה הם אוכלים. עכשיו, הפטריה הזאת היא סופר מפונקת, היא גדלה רק על העץ הזה, רק שם, ורק בטמפרטורה של פחות או יותר 31.5 מעלות. הבעיה היא שהרבה פעמים טרמיטים נמצאים במקומות שבבוקר יש 40-50 מעלות, ובלילה יש 0-12 מינוס מעלות. והפטריה צריכה להישאר בטמפרטורה קבועה. המבנים שהטרמיטים יוצרים עבור הפטריה הזאת בסופו של דבר מאפשרים לה להישאר בטמפרטורה קבועה, וכל זאת בלי מזגנים ובלי איזשהו בידוד מתוחכם, הכל מתוך מערכת עברור שיורדת מבטן האדמה ועולה לארובות של עברור. והדברים האלה נלמדו, נחקרו, והיום יש מבנים שמחקים את המודלים האלה, למשל מבנה שנקרא גולדן גייט בהררה, הבירה של זימבבווה, אתה יודע? מחקה את הרעיון הזה,
ומשתמש כמעט באפס מיזוג אקטיבי, פשוט מתוך העברו. אז הנה כמה רעיונות כבר מהטבע. כל נושא של אופטימיזציה של חומר, משקל מול כוח, הטבע הוא מוביל בזה. כאן יש, מה? אני אגיד לכם, כי לא שמעתי את התשובה הנכונה, זה עצם, אוקיי? זה הגדלה של עצם הירך, מח העצם, אוקיי? אחד החומרים החזקים, אבל חייבים לחסוך בחומר. ועד יצורים יפהפיים כאלה, שנקראים דיאטומים, או רדיולריה, או כל מיני שמות יפהפיים כאלה, כל אחד כזה זה תא אחד. אחד תאי, הם משתמשים בפחמן דו-חמצני שעבורנו תוצר לוואי, אצלם הוא חומר גלם, משקעים אותו ומפרישים את זה יחד עם סידן ויוצרים מבנים יפהפיים, עמידים מאוד. זה היה אתגר אחד. הטבע מתמודד עם כל האתגרים שגם לנו יש, למצוא מים, למצוא מזון, לטהר מים. כל הדברים האלה כבר נפטרו איפשהו בטבע, באיזושהי צורה, ומה שיפה שהם נפטרו בלי ליצור את הדבר הזה, בלי ליצור זבל, זה כבר הוזכר לפניי, בטבע אין דבר כזה. זבל של יצור אחד זה משאב ליצור אחר. כל הנושא של המעגליות הוא הבסיס. וביומים מקרים מגיעה עם איזושהי תפיסה של צניעות. אנחנו אחד המינים הכי צעירים על פני הפלנטה הזאת. יש לנו עוד מה למנוד. עם כל הקדמה והדברים המדהימים באמת שיצרנו, יש פה מינים שנמצאים פה קצת יותר לפנינו והם למדו כולם לשמור על הדורות הבאים שלהם, לא עם חיסכון פנסיה ולא עם השקעות בבנק, אלא מתוך זה שהם שומרים על הסביבה שתשרת אותם. וזה דברים שאנחנו צריכים ללמוד, אנחנו עוד לא יודעים לעשות את זה מספיק טוב. אחד הגרפים היחידים שתראו, מדברים על גלים של חדשנות, כל כמה מאות או עשרות שנים, יש איזושהי פריצה דרך אחת שבעצם פותחת דלת לעולם חדש של חדשנות, של התפתחויות, אם מדברים על מנוע קיטור, כן, והחשמל, ואחרי זה המהפכה הדיגיטלית, כשאנחנו מגיעים לשנות ה-2000, מה שיפרוץ את הדרך, מדברים על בעצם מגבלות של קיימות. אז ביומים קרים מופיעה פה, יש פה כימיה ירוקה, וכל התחום של אינדסטריאל אקולוגי לכל מי שמכיר. הנושא הזה שאנחנו רואים כבר את הקיר מולנו, וברור לנו שצריך לעשות פנייה מאוד מאוד משמעותית, זה נכנס כאחד ממנועי הקיימות, החדשנות, סליחה, החזקים ביותר. ביומים קרים נמצאת פה בשינוי. כמה דוגמאות. כשמדברים על ביומימקרי, הרבה פעמים מסתכלים על שלוש רמות של למידה. אם אני מסתכלת על קור העכביש, ברמה הראשונה, הבסיסית ביותר, המבנה, structure, אנחנו יודעים היום שקור העכביש זה אחד החומרים החזקים והגמישים ביותר בטבע. אם אני אקח קור פלדה בעובי של קור העכביש, קור העכביש יהיה חזק פי 6 מהפלדה. עוד שתי דקות, אבל אני אחרונה, אז מה אכפת לכם שאני אחרוג כמה שבא לי, לא? אל תדאגו, אני אעמוד בזמנים. אני רק אדבר בלי לנשום. קור העכביש עצמו, אחד החומרים המדהימים ביותר בכלל שמוכרים, לא פלא שעשרות מדענים בכל העולם מנסים ללמוד איך לייצר את זה. למדו לפענח את המבנה, עוד לא יודעים לסנטז את זה בכמויות מסחריות. אבל מה שיותר מעניין בעיניי, זה איך הקור הזה מיוצר. אם אנחנו מסתכלים על פלדה שלנו, אנחנו צריכים לחפור אפרות מאדמה, להשיט אותם על פני חצי עולם, לחמם אותם לאלפי מעלות, לדפוק אותם, הברייק, מייק וכולי, וווייסט. והכביש יוצר את הקור הזה בין ארוחת הבוקר לארוחת הצהריים בבטן שלו, מתוך שאריות של זבובים, בטמפרטורת הבטן, כן, בלחץ אטמוספרי, אתם מבינים את ההבדל. אוקיי? כשאנחנו נדע לעשות דברים בתהליכים שמושפעים ומתאימים למערכת האקולוגית, זה יהיה פשוט מהפכה. השלב השלישי, והוא באמת מרתק והוא מאתגר מאוד, זה איך כל הדבר הזה הופך להיות חלק מהמערכת, איך אנחנו מסתכלים על התמונה הגדולה, איך הקור הזה הופך להיות אוכל בסוף היום, איך הוא, דרך אגב, למשל, משלב חומרים שימנעו מציפורים להתנגש בו, אמיתי, ואיך הוא בעצם חלק אחד מתמונה מלאה. דוגמאות מאוד מאוד מהר לכל אחת מהרמות. ברמת ה-structure, המבנה, פרח הלוטוס, יש לו תכונה מהממת, הוא גדל במקומות בדרך כלל במים מזוהמים, עומדים, אחורים מאוד, בגלל זה הוא הפך להיות סמל הטוהר, כי הוא עצמו נשאר נקי. הלכו ובדקו את התכונה הזאת ושמו לב שלעלים שלו יש מבנה שדוחה מים, פשוט לא מאפשר למים להתיישב ולעלה, המים נשארים ככדורים, תופסים איתם את הלכלוך ומתגלגלים מהעלה. העלה ככה דואג להישאר נקי, הוא חייב להישאר נקי כי אחרת הוא לא יאסף פוטוסינתזה וימות. מתגלגלים מהעלה, והעלה מקבל בעצם ניקוי ללא דטרגנטים, ללא חומרי ניקוי,
ללא השקעת אנרגיה, העתיקו את החומר הזה, את המבנה שלו, ויצרו חיפוי לקיר. אוקיי? והקיר הזה בעצם מנקה את עצמו. אפקט הלוטוס הוא אחד מהתופעות הכי מפורסמות בתחום של ביומימיקרי, ויש שורה ארוכה של המצאות בעקבות זה, מקירות שמנקים את עצמם דרך בגדים וכו' וכו'. זה רמת מבנה. אני ארוץ מאוד, מאוד מהר על הבאים. רמת תהליך, למשל, הצטרובלים נפתחים ונסגרים, רק, אך ורק בתגובה ללחות, אוקיי? בלחות הם יסגרו, כי זרעים לא נופתים בלחות גבוהה, הם צריכים חום, חום ויובש, בגלל זה הם הראשונים שנכנסים לשטח אחרי שריפות, אוקיי? והתנועה הזאת היא כמובן ללא מנוע, ללא חשמל, הכל מתגובה ללחות של החומר עצמו. רמת המערכת, דיברנו גם, דוד דיבר קודם, גם נועם דיבר קודם, הקפיצה האמיתית שאנחנו נעשה זה כשאנחנו נתחיל להסתכל על הערים שלנו כאקוסיסטמות. העיר כבית הגידול למין האנושי, אוקיי? ואנחנו נתחיל להסתכל על האם העיר משרתת אותנו, כמו ששונית האלמוגים משרתת את אלפי המינים שיש שם. שונית האלמוגים זה אחד המקומות הכי צפופים בעולם, הכי מגוונים בעולם, והיא מייצרת לעצמה את כל האנרגיה, את האוכל, היא מחזרת את המים, היא מטהרת את כל מה שהיא צריכה. הערים שלנו עוד לא מתקרבות לזה. יום יבוא, והערים שלנו לא רק ננתח אותם כמו שאנחנו מנתחים מערכת אקולוגית, ואנחנו נדע בדיוק מאיפה מגיע כל חומר, לאן הוא הולך, איך הוא מתמחזר. זה אגב כבר ניתוח של עיירה קטנה בשוודיה, שבדיוק זה מה שניסו לעשות לה. אנחנו גם נמדוד אותם לפי כמה שירותי מערכת הם מייצרות. האם הם, כמה טון פחמן הם מקבות מהאוויר, כמה טון אוכל הם מספקות לנו, כמה טון מים הם ניקו השנה. זה הכיוון, יש היום הרבה מאוד אנשים טובים שעובדים על הדברים האלה. החל מעיר שנבנית בימים אלה בהודו, עיר תעשייתית, נקראת חד, ובשולחן תכנון שלה ישבו לא רק ארכיטקטים ומתכננים, אלא גם ביולוגים ואקולוגים שידעו להכניס את העקרונות האלה, למדוד אותם ולהכניס אותם לתכנון, וזה נבנה היום. והתוכניות כמו התמודדות עם הצפות, שזה משהו שאנחנו נראה יותר ויותר בגלל משבר האקלים. קופנהגן למדה מבתי גידול לחים, כמו ביצות למיניהן, איך להתמודד עם הצפות ולשרוד ולפתח חוסן. שקופית אחרונה, ואתם משוחררים. אם תזכרו דבר אחד, תזכרו את זה. המציאות עולה על כל דמיון. מסביבנו יש עולם שהוא פשוט בלתי נתפס. כל דבר כאן זה איזשהו סיפור שבאמת נשמע כמו סרט מדע בניוני. אם זה יצור שיכול, אתם יכולים לשלוח אותו, שלחו אותו לחלל החיצון, והוא חווה את הריק, הוואקום המוחלט של החלל, והוא התאושש, הוא חי. יצור שמשיל את האור שלו כמה וכמה פעמים, וכל פעם הוא שומר על האור, על הראש הקודם שלו, הוא שומר יחד איתו. באמת דברים מסמרי שיער ומעניינים. יצור אחר שיכול להקפיא את עצמו לחלוטין עד כדי עצירת הנשימה, עצירת הדופק, עצירה מוחלטת של כל חילוף החומרים למספר שבועות, והחזרת החיים באופן מבוקר בפני עצמו, הצפרדע הקטנה הזאת, כזה דבר קטן, היא יודעת לעשות את זה. בקיצור, העולם פשוט מופלא. יש פה מאגר שלם של טכנולוגיות, של רעיונות, של פתרונות, שכולם למדו לחיות במערכת הזאת באופן אלגנטי, לשמור על הדורות הבאים. והחלק היפה זה שזה לא מוגן זכויות יצרים, עדיין. אז העולם מאוד מאוד ככה מחכה שתרים את הדברים האלה, ותכניסו את זה לחיים שלנו כמה שיותר. כמה רעיונות למי שמתעניין ורוצה לקרוא עוד, ותודה רבה, וערב טוב.